יש לנו פה בשר צלעות מהלב של הצלעות, כן? כידוע הצלעות מחולקים, צלעות, צוואר, יש את החלק שצמוד לצוואר, שהוא גם טוב לתערובת, הוא גם טוב לקבב, אבל לא בתערובת שלנו, בתערובת שלנו אנחנו שותים 100% חלק של צלעות. יש לנו את האנטריקוטים ואסדו. משתדלים להשתמש באסדו וגיו, שאסדו וגיו השומן שלו והמרקם שלו הוא ברמה שמוסיפה לנו, נותנת לנו את הערך מוסף של התערובת שלנו. זה סוד קטן. וזהו, פשוט טוחנים את זה בערך שליש, שליש, שליש. זה המינון שלנו. מקבלים תערובת טובה, נראית לעין כמו שצריך במינון הנכון. מקבבים את זה בצורת הבורגרים, בצורה של עיסה, איך שאדם רוצה אותו ומקבל אותו. אנשים מאוד נהנים ואנחנו שמחים.